ולא מחזיק אותך, הוא משחרר אותך. רק אחרי זה אתה... לא, החבל כן מחזיק אותך, רק אחרי זה הוא משחרר אותך. לא, אבל הוא לא עוצר את ה... החבל לא עוצר את הנפילה הראשונה. נותן לך ליפול חופשי קצת. זה בדיוק ההרגשה לא... אגב, שזה ההרגשה הראשונית. כשאתה תפוס, יושב כבר ואתה מתנדל. זה בדיוק... נכון, הנפילה הראשונית אני לא יכול... תשחררי את היד, אל תצא. כמעט על צמרת העץ, וואו, איזה תנופה. איזה תנופה. עכשיו זה כיף. עכשיו זה נדדה. הראשון זה בעייתי. הראשון זה מכה. אמא שלך. איפה כולם? כולם פה, כולם לא פה. מה איתך? זה נורא נשמע.